ברוכים הבאים לפודקאסט המשקיעים של UNI. אנחנו מאמינים שהצלחה פיננסית מסחררת בנדל"ן זה לא קסם או מדע טילים. זו אומנות מדויקת של תכנון, למידה והחלטות אמיצות שכל אחד ואחת יכולים לקחת בה חלק. בכל פרק ניקח אתכם למסע מרתק אל מאחורי הקלעים של עולם ההשקעות האמיתי. נחשוף בפניכם את השיטות הסודיות, האסטרטגיות המנצחות והתובנות המהפכניות שהובילו את הלקוחות שלנו להצלחות שרק רבים חולמים עליהם. אז מה אתם אומרים? שנתחיל? חברים, ברוכים הבאים לפודקאסט שלנו, לפרק הראשון של קהילת UNI. לפני שככה נצלול לעומק ונתחיל לדבר על עולם הנדל"ן, על עולם המספרים, על הכל, אני רוצה שנציג את עצמנו. אני יונתן פה, גם דור פה. דור. אהלן, איזה טירוף, איזה כיף להתחיל פה את הפודקאסט, את הפרק הראשון. אז מה, שנציג את עצמנו? טוב, אז אני אתחיל, קוראים לי דור כהן, גר בהרצליה. אני בעצם מנהל את אגף הנדל"ן בחברה ואת קהילת המשקיעים. בנוסף לזה אני יועץ פיננסי, בעצם מלווה משפחות, יחידים, עסקים. זה ככה בבריף עליי. ואתה יונתן? בריף קטן עליי, אני שכן שלך, גם אני מהרצליה, יונתן, בן 28, המנכ"ל תפעול בחברה, אחראי על כל הפן התפעולי, מהרגע שבן אדם מתחיל תהליך, עד הרגע שבו הוא חותם דירה, ואחרי זה כמובן, בשיתוף פעולה עם דור היקר. ובפרק הזה, אנחנו רוצים לדבר על, נראה לי, השלב הכי חשוב, שלא כולם מדברים עליו. אף אחד לא מדבר עליו. אף אחד לא מדבר עליו, אולי בודדים כן, אני אתן להם את זה, אבל פה אנחנו רוצים לדייק ולחדד, כל השלב של תכנון פיננסי. איך עושים את זה בצורה נכונה, למה זה חשוב, אבל נתחיל. טוב, אז באמת חשוב להגיד שיש איזה רצון ברור של כולם, ויש דיבור על זה ללא ערף, להשקיע את הכסף. נראה לי שאין צורך לגעת בזה בכלל, שהכסף צריך לעבוד בשבילנו. אבל הדבר הראשון, לפני שאני בכלל מתחיל להשקיע, אני צריך להבין מה מטרת ההשקעה שלי, אוקיי? אני רוצה להבין האם אני רוצה לייצר איזושהי בכלל צמיחה הונית. אולי אני רוצה בכלל לייצר צמיחה שהיא תזרימית, אוקיי? נראה לי שחשוב שניגע בדבר הזה בכלל. זה הבסיס להכל. אתה רוצה לגעת בעצם מה זה צמיחה הונית, מה זה צמיחה תזרימית? כן, אז כל מה שקשור לצמיחה הונית, זה להשקיע את ההון הקיים שיש לכם היום, כדי להגדיל אותו. אתם לא צריכים עכשיו עוד איזה מקורות, הכנסות, דברים כאלה. אתם משקיעים היום 300, 400, 500 אלף שקלים, כדי בעתיד לקבל יותר, בתקווה, אם תעשו את זה בצורה נכונה. וכל מה שקשור לבעצם הכנסה תזרימית, אם אתם רוצים להגדיל את התזרים שלכם, אז אתם תשקיעו במשהו שיכול להניב לכם הכנסה נוספת כל חודש, בפן החודשי. זה ההבדל ביניהם, והרבה פעמים אני שואל אנשים, מה המטרה שלכם בהשקעה הזאת? הם לא יודעים לענות לי. הם לא חשבו על זה, אפילו זה נכון וזה בסדר גמור, או לכמה זמן הם רוצים את ההשקעה הזאת, מה הם רוצים לקבל ממנה בסוף, מה הם רוצים להשיג מזה. לגמרי. אחד ירצה מזה בסוף בית למגורים, אחד ירצה מזה, לא יודע, לשפר את איכות החיים שלו, רכב, חול וכאלה, כל אחד ירצה משהו אחר, כל אחד יש דברים אחרים שחשובים לו, פשוט שימו את זה מול העיניים. לגמרי, אבל חשוב לי כן רגע להיכנס יותר לעומק של הדבר הזה. על פי מה אני אבחר, האם אני רוצה לעשות השקעה שהיא צמיחה הונית, או צמיחה תזרימית. אז קודם כל בוא נתחיל בבסיס, יונתן נגע בזה בצורה נהדרת, שבעצם גדילה הונית, מאוד פשוט, מאוד קל להבין, אני רוצה להגדיל את ההון שלי, יש לי הון נמוך, בינוני, גבוה, אני רוצה להגדיל אותו, שיהיה לי יותר. צמיחה תזרימית, זה בעצם אני רוצה עוד מקורות הכנסה, לצורך הדוגמה בנדל"ן, זה שכירות, אני קונה דירה, ובעצם אני בא לי עוד הכנסה של 3,000, 4,000, 5,000 שקלים. על פי מה אני אקבע מה מתאים לי? על פי שתי פרמטרים. דבר ראשון, אני צריך להבין מה אני רוצה, אוקיי? אם עכשיו לצורך הדוגמה, אני בחור צעיר, יהיה לי הרבה כסף, הגעתי ל-100, 150, 200 אלף שקלים, אני רוצה להגדיל את זה. לעומת זאת, כנראה ברגע שכבר יהיה לי כבר יותר כסף לכיוון מיליון, 2, 5, פה אני כבר ארצה לקחת את זה לצורה תזרימית, שיהיה לי עוד מקורות הכנסה, וברמת העיקרון, איך אוהבים להגיד? חופש כלכלי. שההכנסות שלי הפסיביות עולות על המחיה שלי. חופש אמיתי, אפשרי. אבל היום כל אחד מדבר על הדבר הזה שהוא הגיע לחופש כלכלי. אבל זה בעצם המהות. וזה הדבר הראשון בכלל, לפני שאני מתחיל להשקיע, אני חייב להבין מה אני רוצה, ועל זה אני מתחיל לבנות את הדברים. אז זה הדבר הראשון. הדבר השני... אפילו נותן איזה דגש אחרון לגבי הנושא הזה, אני חושב שבארץ כל מה שקשור ליהנות מתזרים מזומנים חודשי דרך השקעה בנדל"ן מסחירות, זה לא כדאי. לא כדאי, לא כלכלי, אז כשמישהו שואל אתכם מה המטרה היא מאוד פשוטה, אתה משקיע בישראל, אתה רוצה שאתה קונה את הנכס במחיר מסוים, ובעוד כמה שנים תמכור אותו במחיר גבוה יותר. המטרה היחידה שלכם, אתם רוצים את התשואה התזרימית הזאת, לחצות את הים. יפה, אז זה הפרמטר הראשון בכלל באפיון פיננסי, להבין מה את המטרה של ההשקעה.
הפרמטר השני, זה בעצם טווח זמן. אתה רוצה לגעת בזה? כמובן, אנחנו רוצים בסוף לדעת מתי אנחנו רוצים לצאת מהעסקה, מתי אנחנו רוצים לממש את הרווחים, ואני שם לב שאנשים אין להם מושג, וזה גם בסדר גמור, אבל אני רואה שיש אנשים שוואלה פתאום, לא יודע, whatever, עוד 4 שנים הם יצטרכו סכום מסוים של כסף, וקרה לנו חתונה, whatever, או אולי רוצים לקנות בית למגורים בתאריך מסוים, כשהם ידעו שיש להם X ילדים, אז יש כאלה שירצו באמת ל3 שנים, ל4 שנים, ל5 שנים. האמונה שלי, אפילו הייתי אומר שלנו, שבהרבה אנשים כן רוצים לקנות ולמכור מהר. יש איזה, יאללה, 1.5 שנתיים, מכרתי, הרווחתי. אבל תכלס, כדי ליהנות מעליית מחירים אגרסיבית, בטח בישראל, ולהרוויח באמת סכומים כמו שצריך, לחכות בין 5 ל7 שנים, כי ב5-7 שנים קורה פה משהו. זה לא בתקוות. קורה פה משהו ב5-7 שנים, אם נסתכל היסטורית אחורה. ב5-7 שנים יש לך בעצם את המשחק שגם עליית הערך של הנכס עולה, ומנגד שחיקת המשכנתה קטנה, ויש פה בעצם גאפ שאפשר למנף ולעשות עוד עסקאות. אנחנו היום לא נספיק לגעת בזה, אבל אנחנו ניגע בפרק לדעתי יהודי, כי זה תיאוריה, מה שנקרא משחק שלם. עכשיו, מה שחשוב לדעת, ב5-7 שנים, לא כל שנה המחירים יעלו, אבל את זה אנחנו לוקחים בחשבון, שאם שנה אחת תעלה יותר, ושנה אחת פחות, אנחנו רוצים לראות את הממוצע, וב7 שנים יש איזה עלייה ממוצעת שקורית, בגלל זה כן חשוב לחשוב לטווח רחוק. לגמרי, אז זה בעצם הפרמטר השני. הפרמטר השני הוא בעצם טווח הזמן, לכמה זמן אני בעצם מתכוון להשקיע. בהתאם לרצון שלי, ובהתאם לנתונים הסביבתיים, שיכול להיות שיש לי. הפרמטר השלישי, נכון, לגמרי, הפרמטר השלישי, הוא בעצם הון. אני חייב להבין קודם כל, כמה הון יש לי, ומנגד, או בנוסף, האם יש לי צפי לשינוי, למעלה או למטה. למעלה זה יכול להיות שאני עתיד לקבל איזה סכום כסף מסוים, הורים, משפחה, חתונה, מענק מילואים, לא משנה מה. בדיוק, הפרמטר מנגד זה אולי גם יש לי צפי לירידה. בדיוק כמו אותם הסיבות. או עלייה בהוצאות, כן. או עלייה בהוצאות. ילדים. בדיוק. אז אני חייב קודם כל להבין מה ההון שלי. נראה לי שכדאי לגעת בכלל את כל נושא המימון, לא? 25% הון עצמי, אתה רוצה להרחיב על זה? אני אשמח. כדי לקנות דירה היום בישראל, אם הדירה עולה 1,000,000 שקלים, די בסיסי, צריך להביא לפחות 25% הון עצמי. אז על דירה של 1,000,000 שקלים, אתה צריך להביא לפחות 250,000 שקלים. עכשיו, הרבה פעמים בן אדם בא לפה, מגיע אליי, אומר לי, תראה, יש לי 250,000, יכול לקנות דירה ב1,000,000, קלאסיקה. אבל הוא שוכח שמעבר ל-25% על הבית, יש לו הוצאות נלוות מסביב. בין אם זה מתווך שלוקח 2%, בין אם זה יועץ משכנתאות, בין אם זה עורך דין, שמאי, אגרות, שיפוץ לבית, לפעמים צריך איזה קצת קוסמטיקה, אם זה דירה יד שנייה, לקחת יועץ, מלווה משקיעים, זה גם איזה עלות מסוימת, זה סתם, זה הבייסיק על דירה יד שנייה, או על איזה הוצאות יש מעבר לדירה עצמה. עכשיו, יש פה נתון שאני מאוד אוהב לגעת בו, יש איזה נטייה רווחת, שזה הרוב המוחלט מכיר, כאשר אני קונה דירה, וזו הדירה היחידה בבעלותי, אני חייב להעמיד כלפחות 25% הון עצמי. אז אם באמת יש לי 250,000 שקלים, זה מן הסתם אומר, טוב, אני יכול לקנות נכס ב1,000,000 שקלים. אז הדבר הראשון שאנשים לא מבינים, זה בעצם כמו שאתה אמרת, שיש עוד הוצאות נלוות, עורך דין, מתווך, מלווה משקיעים, שיפוץ, בדיוק. הפרמטר השני שחייב לקחת בחשבון, הוא שגם צריך לאשר לי משכנתה. זה נתון שאנשים לא לוקחים אותו בחשבון, אוקיי? וחשוב שניגע בו. אז בוא נתחיל מהבסיס. הדבר הראשון שאני רוצה לגעת בו, זה בכלל כושר החזר, יכולת החזר. יכולת החזר, זה בעצם כמה הבנק מאשר לי לקחת משכנתה. איך בעצם זה מחושב? כי עכשיו יכול להיות שיש לי 25% הון עצמי, אבל אני לא יכול לעמוד ב-75% הנותרים שהבנק נותן לי. הבנק צריך לבחון עם שיטי היכולות הכלכליות. אם אתמול השתחררתי מהצבא, זה אומר שאני יכול לקחת הלוואה של 2,000,000 שקלים? תשובה היא חד משמעית לא. אז גם אם יש לי 500,000 ו1,000,000 שקלים, אני גם צריך שיאשרו לי משכנתה בגובה המנגד. אז איך באמת הבן אדם בודק את הנושא הזה של כמה משכנתה הוא יכול לקבל? יפה. אז דבר ראשון שאנחנו צריכים להבין זה שהבנק בודק את יכולת ההחזר שלי. מה זה בעצם אומרת יכולת החזר? יכולת החזר זה בעצם לוקחים את ההכנסות בנטו שלי, בין אם עכשיו אני כזוג, כיחיד, לוקחים את ההכנסות נטו שלי, מי שעצמאי לוקחים את הדוח רווח והפסד שלו, את ההכנסות פחות ההוצאות, ובעצם רואים כמה הכנסה יש לי. מנגד לזה, מפחיתים בעצם הלוואות
שהן מעל 18 חודשים. כל הלוואה שהיא מעל 18 חודשים, נחשבת לי כהוצאה. זאת אומרת שאם יש לי הכנסה של 10,000 שקלים, והוצאות של הלוואה שהיא מעל 18 חודשים של 2,000 שקלים, ההכנסה הפנויה שלי היא 8,000 שקלים, בדיוק. על אותם 8,000 שקלים, או כל הכנסה שהיא תהיה, לוקחים 40%. אוקיי? עכשיו אני לא זוכר לחשב את זה. נגיד זה עכשיו 3,000 שקלים, זה בעצם 40% מאותם 8,000 שקלים, זה בעצם היכולת החזר שלי למשכנתה. אני לא יכול לקבל משכנתה שהיא גבוהה מ-40%, שזה אותם 3,000 שקלים, אוקיי? ובעצם אני חייב קודם כל לברר כמה משכנתה אני יכול לקבל, לפי אותו יכולת החזר. זאת אומרת שאנשים חושבים, שוב פעם אני אומר, אני יכול לקחת כמה כסף שאני רוצה? לא, אתה לא יכול. תבדוק כמה משכנתה אתה יכול לקבל בצורה הפרקטית. זה הבסיס הכי חשוב. להכל. אפילו ישתף, כי היה זה ככה סיפור ברוח התקופה, קבלנים נותנים תנאי תשלום מדהימים, 10-90, הכל ורוד, בן אדם שחסך סכום לא קטן, קנה דירה, בשכונה חדשה שבונים, לא רחוק מתל אביב, דירה 3 חדרים שעולה 2.4 מיליון שקלים. אז הוא שם מקדמה, 240,000 שקל, הוא לא תכנן מראש כמה משכנתה הוא יכול לקבל וכו' וכו', ופתאום רק אחרי שהוא קנה, הוא הבין שהוא צריך לקחת משכנתה של כמעט 1,800,000 שקלים על הבית הזה. שזה חתיכת, וזה החזרים מאוד גבוהים, ובשביל לקבל 1,800,000 שקלים צריך 20 ומשהו אלף שקל, ככה מזיכרוני הקט, ואין לו את זה. ואין לו את זה, אין לו את ההכנסות האלה. פתאום רק אחרי שהוא קנה את הדירה, הוא התחיל לחשב, אוקיי, איזה משכנתה אני יכול לקבל? כמה משכנתה אני יכול לקבל? רק אחרי שהוא קנה. רק אחרי שהוא כבר שם מקדמה לקבלן, ופתאום הוא קלט שהוא לא יהיה יכול לקבל את המשכנתה הרצויה של 1,800,000 שקלים. עכשיו סבבה, יש אנשים שאולי עשו איזה תיאום ציפיות עם ההורים שלהם, והם יהיו יכולים להיות ערבים לסיטואציה, אצלו ההורים לא יכולים להיות ערבים. ואם הוא לא ימצא פתרון לזה, עד האכלוס, עד הטופס 4, שכבר הוא יצטרך להשלים את מלוא הסכום, את כל שאר ה-90%, אם הוא לא ידע להביא את הכסף, הוא יצטרך לשלם לקבלן 10%, זאת אומרת, כל החלום הזה, של לקנות דירה, לא רק שלא יקדם אותו פיננסית קדימה, ההפך זה לקח אותו אחורה, באבו הסיטואציה הזאת, כי הוא לא תכנן את זה בצורה נכונה, ובגלל זה יש חשיבות כל כך גדולה לדבר הזה, לתכנן את הכספים בצורה נכונה, מקבלת המשכנתה, לאיזה דירה אני יכול וכו'. לחלוטין. ויותר רק מהפן הרגולטורי, אל כמה אני יכול לקבל בבנק, כמו בסיפור הזה, הוא לא יכול לקבל הלוואה כזו, צריך גם להבין, אני בכלל יכול להכיל את הדבר הזה, שזה בעצם הפרמטר הרביעי, התזרים שלי. האם אני יכול לעמוד בהחזרי המשכנתה? עכשיו יבואו יגידו לי, בסדר, יש לי סוחר שישלם לי את זה. צודקים ב100%. אבל אף אחד לא מבטיח שהשכירות תכסה על המשכנתה, אף אחד לא מבטיח, היא לא, ככל הנראה, נכון לכרגע, לשנת 2024, חודש יולי, בגלל הריבית הגבוהה, גם אף אחד לא מבטיח לך שמ-day one יהיה לך סוחר. אם עכשיו יש לך משכנתה של 7,000, 8,000 שקלים, לא כל אחד יכול לעמוד בפרוצדורה הזאת, וזה משהו שצריך לדעת להכיל. רוב המדינה לא יכולים לעמוד. חד משמעית. אז אני אסכם את זה, אני חייב להבין שאני יכול להכיל את ההחזר משכנתה, גם בפן הרגולטורי, כמה אני באמת יכול לקבל מהבנק, ובפן השני, כמה אני יכול לקבל ולהכיל ברמת התזרים. אם אני לא יכול לעשות את זה, חבר'ה, קפצתי מעל הפופיק, צריך ללחוץ. עכשיו, חשוב להדגיש, אנחנו לא באים להפחיד. חבר'ה, זה טוב לעשות את הדבר הזה, רק אנחנו פשוט רוצים לשים דגש על כמה זה חשוב לתכנן מראש הכל, וגם לתכנן בלת"מים, כי אם דור אמר, הוצאתי את הדירה להשכרה, אבל על החודש הראשון אין לי ישר דייר שמשלם לי שכירות, אין בעיה. כל עוד נתכנן את זה, וכל עוד נשים כספים בצד, ויהיה קרן חירום, ונהיה מוכנים לכל בלת"ם, אנחנו נוכל לישון בשקט בלילה. ואם לא נתכנן את זה, ופשוט קודם נקנה, אחר כך נתכנן, ומה שנקרא, הלאה בבאללה, זה יכול לתפוס אותנו עם התחתונים למטה, מה שנקרא, בעדינות. וראינו, ואנחנו רואים את זה בלייב. והפרמטר האחרון בעצם, שאנחנו חייבים לקחת אותו בחשבון, באותו תכנון פיננסי, זה בעצם אני חייב להבין, איזה נכס אני יכול לקנות. בעצם שווי הנכס שאני יכול לקנות, שהוא נגזרת בעצם של שני דברים. דבר הראשון, זה כמו שאמרנו, ההון שלי. כמה הון אני מביא מהבית, הנגזרת השנייה, זה בעצם, מה בעצם המשכנתה שאני יכול לקבל? זה חוזר בדיוק לאותה פרמטר הקודם, ההכנסות שלי, היכולת עמידה באותם החזרים, ולפי זה, מפה אני כבר יוצא קדימה לאיתור הנכס. עכשיו, אתה רוצה להרחיב רגע קצת על שווי הנכס? כן.
אני רוצה גם לגעת בנושא הזה. עכשיו אני גם רואה, אתה יודע, אפילו לפני שווי הנכס, אני רוצה לגעת בהון העצמי, זאת אומרת שאנשים יראו גם איך הם יודעים כמה הון באמת יש להם, זאת אומרת על מה הם יכולים להסתכל. אז מעבר למה שיש בעובר ושב, שזה יכול להיות נחמד, יש עוד מוצרים פיננסיים שאנחנו מסתכלים עליהם ביחד עם הבן אדם. תן לנו אותם. אוקיי, אז יש מוצרים מן הסתם שהם מנוהלים, אוקיי? זה יכול להיות קופות גמל להשקעה, קרנות השתלמות, פוליסות חיסכון, קרנות כספיות, פנסיות, אוקיי? כל המוצרים האלה אני יכול... אנחנו לא בעד למשוך את הפנסיה, כן? ממש לא, אלא אפשר למנף ולעשות עניינים. אבל רוצים להסתכל על התמונה הכוללת של כמה יש לנו בשווי בהכל, וגם מעבר להון שיש לנו, גם אפשר להביא מהפיקדון הצבאי, כאלה שקיבלו עכשיו פיקדון 20-30 אלף שקל מהצבא, אפשר לקבל בהסכם אחרת, למשוך את הפיקדון, וסיוע מההורים. ואני רוצה להגיד משהו, ההורים שלנו, לא שלי, לא שלך, לא ייתנו לנו כסף, 100,000 שקל, או 200, או $500,000 שקלים, זה לא משנה, כל הורה והיכולות שלו, אם הוא יכול לעזור, הם כנראה לא ייתנו לנו כספים, לקנות מניות בשוק ההון של טסלה, או של אינווידיה. אבל מה? אינווידיה עלתה עכשיו. לא, אחלה, אבל אתה יודע, אבא בסוף בן אדם סולידי. אבל הם כן ייתנו לנו איזה הון מסוים, התחלתי כספתח לחיים, עבור רכישת דירה, להשקעה, למגורים, whatever, כל אחד והמטרות שלו, כי הם רואים מה קורה פה לנדל"ן בארץ לאורך שנים. ההורים שלי קנו דירה בפתח תקווה, לפני 25 שנה, פנטהאוז, 6 חדרים, שכונה מבוקשת, 890,000 שקל. המחיר של זה היום, אני לא אפתח על זה, ברוך השם, אבל עלה. אז כאילו אומרים, וואלה, זה משהו שחשוב שיהיה לכל בן אדם, או לפני שאנחנו מדברים על הטבות, במיסוי וכולי, אבל פשוט צריך שיהיה לבן אדם את הדירה הזאת, לעלות על מפת הנדל"ן. בדיוק, וההורים מאמינים בזה, ההורים מרגישים בטוחים יותר, אפילו הם רואים את החשיבות, לתת לילד שלהם את הספתח הזה לחיים, אנחנו רואים את זה פה. לחלוטין, ובעצם, אז אני אחזור רגע לפרמטר האחרון שנגענו, הוא שמן הסתם, הכי קל זה לרוץ ולחפש דירות, ואם אני הולך ליד שנייה, אז אם אני ממש מקצוען, אז אני מכיר אנשים, אפילו לדפוק על דלתות, אם זה בפן של הדירה יד ראשונה, אז ללכת לפרויקטים ולשבת עם אנשים, זה כל אחד יכול לעשות, מן הסתם צריך להבין את הדברים, ולחדד אותם, ואנחנו נרחיב על זה ממש בפרק הבא, אבל הדבר הראשון, כמו שנגענו, זה בעצם האפיון הפיננסי, שפה לפני שאני בכלל הולך לחקור את השוק, אני חייב להבין את כל הפרמטרים שאני בעצם צריך להבין שנגענו בהם, ועוד רגע נסכם את הדברים, שבסוף השורה התחתונה, זה איזה מחיר דירה אני יכול לקנות בכלל, האם זה 1,000,000 שקלים, 2,000,000 שקלים, 5,000,000 שקלים, לא יודע, כל אחד זה לעצמו, אבל קודם כל אני חייב להבין את האפיון הפיננסי, להבין איפה התנודתיות שלי, בכל הסקלות, ומשם לצאת לדרך, לאיתור נכס בצורה אידיאלית. ולשים את הרגש בצד, כי מה שאמרת, אנשים קודם כל הולכים, קונים, אחרי זה מתכננים, מה שדיברנו על זה כמה פעמים בפרק, אנשים מתלהבים, קבוצת קונים, וואלה, עסקה ירושה, וואלה, משהו בוננזה, הוא השכן הביא לי, חבר'ה, תנשמו, קחו את הזמן, קחו דף, קחו עט, תרשמו את כל הנתונים, תסתכלו על זה, אחרי זה תקבלו החלטות נכונות, יהיה לכם הרבה יותר פשוט גם לקבל החלטה, כי יהיה לכם ודאות לקראת מה אתם הולכים, ולא הכל יהיה בחוסר ודאות, הכל מעורפל, אלא יהיה לכם בהירות בדבר הזה, ולדעתי כשיש בהירות, ויש נתונים, מה הכי קל? קבל את ההחלטה. ועמוס, איזה כיף. מדהים, אז נראה לי בכמה דקות האחרונות נסכם בעצם את כל הפרמטרים, אז בעצם יש לנו מספר פרמטרים, הפרמטר הראשון, הוא מה מטרת ההשקעה שלי, האם היא הונית, האם היא תזרימית, על פי זה אני מתחיל. דבר השני, זה בעצם, מה טווח ההשקעה שלי? מה טווח זמן ההשקעה שלי? לכמה זמן אני רוצה להשקיע? דבר השלישי והרביעי, זה בעצם התזרים. תזרים והון. דבר החמישי, זה בעצם, מה המשכנתא המקסימלית שאני יכול לקבל? גם לקבל, וגם לעמוד, בשתי הפרמטרים. והדבר האחרון, מה מחיר הנכס, שאני יכול לקנות, ב-worst case scenario, וב-best scenario. ומשם, אני מתחיל לעבוד, למפות, לא חסרה עבודה. לגמרי, משם ללכת, להבין איזה מחירי נכסים אתם יכולים ללכת, ואז בעצם להבין איזה ערים יש פלוס מינוס את הנכסים האלה, בין אם זה 3 או 4 חדרים, ואז להתחיל בלחקור את הערים האלה, ולבדוק לעומק את השכונות, את התוכניות העתידיות, את כל מה שצפוי שם בעתיד, ולקבל החלטה, ויהיה לכם הרבה יותר פשוט בצורה כזאת. היה לי דבר אחרון שרק עוד הספקנו, לא נגענו בו יותר מדי, בתכנון הפיננסי, אם אתם במקרה, אם אתם קונים דירה יד שנייה, אתם צריכים היום להסתכל כמה יש לכם היום, כמה משכנתא אתם יכולים לקבל היום. אם אתם קונים דירה מקבלן, בסופו של דבר, אתם צריכים להסתכל כמה יש לכם היום, להבין מה היום היכולות שלכם, ולהבין מה יהיו היכולות שלכם, מבחינת גם כמה ההון שלכם יגדל בחיסכון החודשי,
ואם ההכנסה שלכם גם תגדל, אז גם תוכלו לקבל משכנתה גדולה יותר, איפה תהיו בעוד 2, 3, 4, כשהפרויקט יהיה מוכן, חשוב להסתכל גם איפה אתם היום, וגם איפה אתם בעתיד, ולצאת לדרך, כי עם ההטבות של היום אפשר לעשות דברים מדהימים. לחלוטין, ונגעת במשפט האחרון, לצאת לדרך. זה צריך להיות המסר בסוף. צאו לדרך, תבצעו, תעשו, מי שיכול לבד, לבד, מי שצריך איש מקצוע, תעזרו באנשי מקצוע, אבל תתחילו. זה מה שחשוב. לגמרי, לקחת את האוטו, להזיז את הרגליים, ופשוט לנסוע, ולשאול שאלות, לדבר וללמוד. אבל לפני האוטו, תכנון פיננסי. מספיק דלק לפרויקט, אני צוחק. יאללה חברים, על הכיפק, איזה כיף, פרק ראשון, נגענו ככה בשלב הראשון, הכי חשוב, יותר חשוב מהכל, בכל השלב הזה של קניית דירה להשקעה, אני הייתי יונתן. אני הייתי דור, ואנחנו רוצים לתת לכם מתנה סופר מעניינת, אנחנו נצטרף בעצם בתיאור הפרק, פה למטה. ממש פה למטה, הנה, תקלירו כאן, סתם, בעצם קישור לקובץ שאנחנו בנינו עבור כל לקוחות החברה שלנו. אני בסדר, קח את זה, הכל טוב, מותר לך. לא, הכל שיתופי פה. בעצם הקובץ הוא קובץ לאפיון פיננסי אישי, תעזרו בו, יש שם מדריך מפורט איך לעבוד איתו, והוא באמת ייתן לכם את האינדיקציה להבין איפה אתם בסקאלה. אז חברים, צאו לדרך. ושיהיה בהצלחה. יאללה סלמת.